המספר שמונה בכלל ביהדות, מספר שמעל הזמן, מעל השלמות. תמיד השבע נתפס כשבעת ימי הפרק, על מספר המושלם ביותר. תמיד כשמדברים על היום השמיני ביהדות, גם בשמונת ימי מילה, זה כאילו דבר שחוצה את השלמות של היקום, של הקוסמוס. גם בספר בניתי בצורה של שמונה שערים, גם בספר הקודם הזמן הגנוז, יש שיר בספר בכיכר האחורי על היום השמיני שהוא הזמן הגנוז. השמונה כאן הוא במכוון הרצון להגיע מעבר, לחבר את כל הדברים. כי השירה שלנו בעיקרה היא שירה שמחפשת אחר הרצף, לחבר בין הפרודות. כי אם הדברים נפרדים ואין מה שמחבר אותם, אין מובן, אין משמעות, נשאר משהו כאילו יתום, עקר. לכן אנחנו רואים בשירה דרך לחבר בין הדברים, גם לאורך וגם לרוחב. להתכתב עם היצירה העברית, עם השירה העברית, לחבר בין דברים, כי זאת הדרך שלנו כמשוררים לצאת מעל הפריזמה הגלויה, כי העולם כאילו עצמו, איננו יודעים מה נסתר בו, אבל למשורר יש אפשרות, יש היכולת לסחוף את הקהל שלו, לצלול מעבר לרקמה של הרקמה החיצונית, מעבר לרובד הגלוי. קודם כל, שם הספר הוא משורר של חצוק, כיוון שהתפיסה של הספר זה תפיסה מיסטית, וגם רוב השירים בעצם, גם אם השירים הם לא שירים שעוסקים במיסטיקה, אבל הקוד של הספר הוא קוד מיסטי, שכל הספר כולו, ולכן זמן הכתיבה, חצות, הוא לא מקרי. זה לא חצות של שעון גריניץ', זה חצות במובן הקבלי של תיקון חצות. התפיסה היא שהשירה היא סוג של תיקון. כל שיר הוא תיקון, כי על פי הקבלה הלוריאנית, את הגאולה יביא כל יחיד, ולא, הגאולה לא נתפסת בקבלה של הארי הקדוש, רבי יצחק לוריא, כקבלה שהקולקטיב מביא את הגאולה, הציבור, אלא על פי הארי הקדוש, האדם מצווה כל אחד בפני עצמו להביא, לעשות את התיקונים, שכל תיקון משמעותו שהוא מעלה את הניצוצות ממקורן הקדוש והקדמון אל המקור העליון, כי הניצוצות בתהליך הבריאה נפלו בין הקליפות בקבלה הלוריאנית. ולכן גם השיר עצמו, כל ספר השירים הוא נתפס כסוג של תיקון עולם. הכתיבה היא, כל שיר בפני עצמו וגם הכתיבה כולה היא סוג של תיקון. והמשורר כאילו בתהליך הכתיבה בעצם עוסק בתיקונים. המים הגיעו לרתיחה, אמא, הוסיפי שמן. כל דמעה שלך היא עדות. חכי חכי עד שכל הנוזלים יתאדו לאט. אין חיים, מליש היד. חשבתי שמזמן עבדה לי האמונה בניסים, ואני רואה אותה שומרת על עולמה, נאבקת בימי אלמנותה על חרקי האור הקלושים, על הריסים והתריסים, מצפה כל רגע שאהובה מת עוד ישוב ויחזור, שאלוף נעוריה ישוב יעמוד לצידה ויברור את האורז, את העדשים, את השירים הישנים שגם בטלו בשישים, והיא שרה ורותחת לאיתה את השיר הקסום האחד, אין לי חיים אהובי בלתיך מליש חיית. אז התחיל ככה רנסנס של קבלת אנשים חדשים, נכנסנו ב-82 שניהם, נכנס נעימה ריידי, מאיה בג'רנו, אפל ואחרים, והיינו גם יחד חברים בוועדות שונות, פעם עם הרצל, פעם עם בלפור. זה, לדעתי זה היו שנות הזוהר של האגודה, שנות ה-80, היה שמאי גולני אור, ונתן יונתן ושולמית לפיד ואורלנד, ו-91, ואחרי זה ארז ביטון, 93, עם בסר שהתחיל לפצל, אז כבר היו בעיות, אז יש קצת שקיעה בתפקיד של האגודה. סיפור קצת של שטיקים, וזה אנחנו החלטנו, כשהיה אחרי הבחירות הראשונות, הרצל בא אליי ואומר, אני רוצה להיות יו"ר, נבחרנו לוועדת ביקורת. והייתה ועדה די רדומה, והיה עוד, השלישי היה ברוך אביבי, אביבי פרסקי, מי שמכיר את המקראות. מקראות ישראל. מקראות ישראל, ביתו זה אשתו של עורך הדין הידוע אלי זוהר, אלי זוהר. אז באנו, אמרנו, הרצל יהיה היו"ר,
אז אביבי, הוא נפטר פה, הוא כמעט בכה, מה אתה יודע בארגול בזה? בסוף עשינו רוטציה. אז היה אחד זה ואחד זה, אז זאת אומרת, אני גם יודע שתיק. יום ביקורת. זה היה ככה, הם היו פעילים מאוד באגודה, מאוד פעילים בעמותה. אני רוצה להגיד כמה דברים על השירים שלהם, רק מאפיינים, שרשמתי לי פה. אמי, יש לך 5 דקות. כן, לא, דקה אני אומר, שני דברים. יש להם, העניין של הזיכרון לגעגועים. מה? הזיכרון, הגעגועים, הרצון לספר, הציוריות, השאיפה להרמוניה, האותנטיות, הגעגועים, אלה הם דברים שלדעתי מאוד מאפיינים את השירים שלהם, והם פרצו מ-72, מזל תאומים, עושה פרורות אהבה, משהו כזה, והם למעשה התחילו גם את הגל הזה, השירים האזרחיים ש... השוואה קצת ביטון משך לכיוון אחר, וסלומק בחר זה בנה לכיוון אחר, זה היה כבר סוף שנות ה-70, זה היה קבוצה שעלתה, גילתה קצת גם את העולמות האחרים, זה מה שהיה בשנות ה-70, היה לב חקק ברומן, וגם הם פרסמו ספר חשוב על ברדישבסקי, פרקי ברדישבסקי, שהם מנתחים שם 3 סיפורים, את קורבני, מה? אנחנו כאלו כל מביא את זה. כן, שניהם כתבו את זה. המשוררים הענקים בלפור והרצל. פאלק, מנחם, ידידי. חבל שלא קראתי לך שיר בערבית. אני תרגמתי לך מרומנית, לא? צ'פאצ'ה. גם את השיר שלי תרגמת. גם של הרצל. יא מנחם, יא מנחם. יא מנחם. עדה, פרופסור עדה. כבוד גדול לי להיות חבר באגודת הסופרים העבריים. לשני המשוררים הענקים לא מגיע להם שיר קצר, אלא מגיע להם מקמה. וכעת כתבתי את השיר. מתוך שלל פרחי גני, כותב אנוכי זר פרחים במגוון צבעים ססגוניים, סמל לאהבתנו, לשני משוררים כה ענקים, נפילים, שניצחו את מצב החומר, את מצב הרוח. אוהבים אתכם ומצדעים חקקים בלבנו, הקוקים. הקוקים באבן, הקוקים ברוח. הקוקים הנפלאים, בלפור והרצל חקק. במשך 8 שנים הייתי הסגנית של הרצל כשהוא היה יו"ר אגודת הסופרים. הקדנציה הראשונה הייתה נפלאה. עשינו כנס יהודי ערבי. אפילו עשינו ביחד, כנס יהודי ערבי. סופר מצרים, סופר מירדן הבאנו. נכון, גם מירדן, גם ממצרים הגיעו, וזה היה באמת עבודה נהדרת לעבוד איתך, הרצל ובלפור, איתכם. וזה היה באמת עבודה נהדרת. אני זוכר את מגלדה שהבאנו אותו, הוא נעצר בנמל תעופה, נשאר בבית סוהר. נכון. לא הגיע אלינו. וואי, וואי, וואי. עצרו אותו. מבנגלדש אחד משורר הסכים להגיע, קיבל ויזה להגיע. קיבל ויזה ועצרו אותו בשלטונות. עצרו אותו והוא היה 2 שנים מבית הסוהר בגלל ההזמנה שלנו. מאז הוא יכיר אגודת הסופרים העבריים. אני מאוד הצטערתי לשמוע, הרצל ובלפור, שאתם כבר אחרי 12 שנה החלטתם להפסיק להיות יורים. לפרוש מרצון מהנהגת האגודת הסופרים העבריים ולהעביר את הלפיד למנהיגים. להנהגה אחרת, בתוך ועדה אחרת, אנחנו רוצים להביא את ההנהגה. כל גוף דמוקרטי חייב לעבור אותנו. כל הכבוד על האומץ, על ההחלטה, על המוסריות, ואני מודה לכם בשמי ובשם כל חבריי על הקדנציות הנפלאות שלכם. 6 קדנציות. הלוואי שהבאים אחריכם ילכו בדרך שלכם, במנהיגות שלכם, במוסריות שלכם, וברמה הגבוהה של ספרות שלכם ושל שירה שלכם. תודה רבה. אז אלה חבריי ממפגשיר, ואני בקבוצת מפגשיר עוד הרבה לפני שהצטרפתי כאן להשראה צפונית. ואני מרגישה שבשנים האלה שנפגשנו בקבוצה ועשינו מספר פעילויות, כולל אפילו כמה ערבים שאני נחיתי וערכתי שם, אז הרגשתי שאני עולה איתכם יחד במעלות השירה. ואז מצאתי בספרי שיר שאותו אני רוצה להקדיש לכם, שהוא נקרא מעניין לעניין באותו עניין.
לדלג במעלות השיר. רציתי לדלג במעלות השיר, להיות כמו אלה החולמים, שימלא פסחוק בחזון אחרית כל הימים, כשסגר עליי שחק עלות, סהר, וכוכב אחר כוכב נשר. עולם ישן נעזב אל סוף, וחדש קם למחול כעוף החול. ותודה לכם על פועלכם המדהים.